ספר דניאל, פרק א'. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ויצר עליה. וייתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו. ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסיו להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים ילדים אשר אין בהם כל מום וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה ויודעי דעת ומביני מדע ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. וימן להם המלך דבר יום ביומו מפת בג המלך ומיין משתב ולגדלם שנים 3 ומקצתם יעמדו לפני המלך. ויהי בהם מבני יהודה דניאל חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, וישם לדניאל בלט שצר, ולחנניה שדרך, ולמישאל משך, ולעזריה עבד נגו. וישם דניאל על ליבו אשר לא יתגאל בפטבג המלך ובין משתב, ויבקש משר הסריסים אשר לא יתגאל, וייתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם ואת משתיכם, אשר למה יראה את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, נסנה את עבדיך ימים 10, וייתנו לנו מן הזרועים ונוכלה ומים ונשתה. ויראו לפניך מראינו ומראי הילדים האוכלים את פטבג המלך, וכאשר תראה עשה עם עבדיך. וישמע להם לדבר הזה וינסם ימים 10. ומקצת ימים 10 נראה מראיהם טוב ובריאי בשר מן כל הילדים האוכלים את פטבג המלך. ויהי המלצר נושא את פטבגם וין משתיהם ונותן להם זרעונים. והילדים האלה ארבעתם נתן להם האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. ולמקצת הימים אשר אמר המלך להביאם, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר, וידבר איתם המלך, ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ויעמדו לפני המלך. וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. ויהי דניאל עד שנת 1 לחורש המלך.